טוב, בואו נראה את התרגיל הזה. יש לנו כאן מעגל. אומרים לנו ש-O זה המרכז של המעגל, הנקודה הזאת. בנוסף אומרים לי שזווית AOC שווה ל-40 מעלות. בואו נסמן את זה. איפה זה זווית AOC? AOC. זה הזווית הזאת בעצם. זאת, נכון? זאת AOC. היא 40. נעשה אותה ככה. או שנעשה אותה בצבע אדום נגיד. זה 40. הנה, זה זווית AOC. אומרים גם שזווית ODA שווה ל-120. ODA, ניתן לה צבע אחר, נגיד כחול. ODA זה הזווית הזאת. אז 120 זה הזווית הזאת. ומה שאנחנו צריכים למצוא, או להוכיח, צריכים להוכיח ש-AO ו-BC מקבילים. זה מה שאנחנו צריכים להוכיח. צריכים להוכיח ש-AO ו-BC הם קווים מקבילים. זה סעיף א', צריך להוכיח ש-AO ו-BC מקבילים. בסדר?